אני לא ציוני, אני יהודי. לא ציון. יהוד. אני יהוד, לא ציון. אני רוצה להיות יהודי כמו פעם, כמו לפני 150 שנה, שחיו פה בשלום בשמחה. שכל הפלסטינים יחזרו לפה. כולם יחזרו לכל המקומות, לתל אביב, הכל שייך לכם. אני לא ציוני, אני יהודי. לא ציון. יהוד. אני יהוד, לא ציון. אני רוצה להיות יהודי כמו פעם, כמו לפני 150 שנה, שחיו פה בשלום בשמחה. שכל הפלסטינים יחזרו לפה. כולם יחזרו לכל המקומות, לתל אביב, הכל שייך לכם. אני לא ציוני, אני יהודי. לא ציון. יהוד. אני יהוד, לא ציון. אני רוצה להיות יהודי כמו פעם, כמו לפני 150 שנה, שחיו פה בשלום בשמחה. שכל הפלסטינים יחזרו לפה. כולם יחזרו